אני רוצה קודם כל להזמין לדברי פתיחה את האיש שאין באמת צורך להציג אותו, אבל אני אציג אותו בכל מקרה. הוא סטיריקן, בדרן, מנחה, שחקן טלוויזיה ושדרן רדיו ישראלי שאימץ בשנת 2013 אורח חיים טבעוני והחל להיות פעיל בתנועה על זכויות בעלי חיים. הוא משתתף באייטמים רבים בנושא הטבעונות, באירועים טבעוניים ומחאות, ואף מפעיל את עמוד הפייסבוק המצליח המקלט ללא הפסקה. תנו הרבה מחיאות כפיים לשי גולדשטיין. לא, בסדר, שלום. אהלן, אני במקום מיכל הקטנה, היא לא יכלה להגיע. היא עסוקה בדברים יותר חשובים, כפי שאתם מבינים. טוב, תודה רבה שבאתם, תודה רבה. זה באמת אירוע חשוב ומאוד מאוד מרגש. אני נרגש, אני לא רגיל לעמוד לפני קהל, אני רגיל לדבר באולפן, אבל אז תסלחו לי אם אני קצת מתרגש. הזמין אותי לעשות דברי פתיחה וחשבתי על מה אני אדבר איתכם, כי אספר על עצמי ועל איך אני נהייתי טבעוני, עשיתי את זה כל כך הרבה, אני יודע את זה בעל פה, וזה גם לא כך מעניין, אני גם לא חושב שזה העניין, כי התראיינתי לרשת ב' לפני יומיים בעניין הקונגרס, עשו קצת יחסי ציבור, ועלה השם של הקונגרס כאישו, הקונגרס הטבעוני, ואיך הוא מזכיר את הקונגרס הציוני כמובן, וחשבתי שזה בעצם העניין, הוא החזון שאנחנו כולנו נמצאים פה בזכות החזון הזה, במטרה לקדם את החזון הזה, אז חשבתי, א', שיש דמיון באמת בין הקונגרס הציוני לקונגרס הטבעוני, כי גם בציונות וגם בטבעונות מדובר בקבוצה של אנשים שמקדמים חזון שהם מאמינים שהוא מוסרי, הוא צודק, אפשר להתווכח על הצלחה של החזון הציוני, אני לא נעשה את זה היום, כי זו לא תקופה טובה להתווכח על זה, אתם יודעים. אבל חשבתי שנדבר כמה מילים על החזון, וחזון זה עסק רציני, אז כתבתי כמה מילים, כמה מחשבות על החזון. כי המאבק למען זכויות בעלי חיים הוא ללא ספק אחד המאבקים הנכונים והמוסריים ביותר שהמין האנושי מנהל עכשיו. מה שהאדם מעולה לבעלי החיים בתקופתנו הוא לא פחות מפשע מוסרי בקנה מידה אדיר. המין האנושי נמצא כיום בתקופה של כשל מוסרי, ורוב רובו של המין האנושי אפילו לא מבין שהוא נמצא שם. בכל יום, בכל דקה, בכל שנייה, בכל העולם, מאות מיליוני בעלי חיים נשחטים, נפשטים מאורם, מחושמלים, נגרסים, ועוברים עוד שלל התעללויות על ידי בני אדם שקורטים את עבריהם, גורסים אותם, טוחנים אותם, עוקרים אותם, האימהות שלהם רגע אחרי שנולדו, קולעים אותם בתנאים אכזריים, מנסים עליהם תרופות, תמרוקים, חומרי ניקוי, צבעים, כל מה שבא להם, מתעללים בהם, ומובילים אותם בתנאי רעב והשפלה ממקום למקום. המין האנושי מתייחס לבעלי חיים, כן? חפצים חסרי רגש, יצורים נחותים, רכושו הבלעדי של האדם, חסרי זכויות. ובאיזו זכות האדם עושה את זה? בזכות שחצנות, יהירות וטיפשות. אבל מתוך החושך הלפעמים מייאש הזה, עולה כל פעם החזון הזה של הטבעונות ומחזיר לנו את התקווה. כי בכל פעם שנפתחת עוד מסעדה טבעונית, בכל פעם שמתקיים עוד כנס או פסטיבל טבעוני, בכל פעם שעוד מישהו מספר לכם שהוא החליט להוציא את הרוע הזה מהצלחת ומהחיים שלו, אנחנו מתקדמים עוד צעד לקראת הגשמת החזון הזה. המאבק שאנחנו מנהלים הוא מאבק קשה, אנחנו מתמודדים מול כוחות אדירים שמונעים ומתודלקים בכסף גדול. אנחנו מתמודדים מול מערכי שיווק אגרסיביים שמשקיעים סכומים אדירים כדי לשכנע את הציבור לצרוך מוצרים מהחי. אנחנו מתמודדים עם מיטב המוחות היצירתיים שמקדישים את כל הזמן שלהם כדי לייצר מצג שווא ולהסתיר מפני הציבור את האמת. האמת הברורה כל כך שהציבור שותף לפשע אכזרי שמתקיים יום-יום ובמימונו. השקרים שמשתמשים בהם כדי למכור מזון מהחי מתוחכמים ושטיפת המוח מתחילה מגיל אפס. אבל מתוך כל השקרים, פעם אחר פעם צצה האמת.
שמזון מן החי הוא מזון שלא ראוי למאכל אדם. המזון מן החי הוא מזון מורעל, מתונף, מלא בחומרים שגורמים נזק אדיר לבריאות. הטבעונות היא לא רק חזון מוסרי, היא גם חזון בריאותי. אבל הנזק שגורמת תעשיית המזון מן החי הוא גם נזק סביבתי אדיר. אני אתן לעצמי שאביב ידבר על זה פה גם עוד מעט, נכון? גם. טוב, מדברים על זה כל הזמן. הפגיעה שנגרמת לטבע בגלל תעשיית המזון מהחי היא הרסנית. את יערות העד למשל שנחרטים כל יום בשביל לפנות מקום לגידולי מזון לבעלי החיים ותעשיית הבשר, אי אפשר יהיה לחדש. וזה רק נזק אחד מרבים, ואתם מכירים רובכם את הנזקים. ולמרות שכל המידע הזה ידוע וקיים וזמין, עדיין הם קוראים לטבעונות טרנד. אבל טרנד, חברים, הוא דבר חולף. והטבעונות היא לא טרנד חולף. כי בשביל מי שבחר בטבעונות, טבעונות היא לא טרנד, היא דרך חיים, היא אידיאולוגיה, היא לא דבר חולף. הטבעונות היא לא טרנד, כי הטבעונות היא בחירה. היא בחירה בדרך חיים מוסרית ובריאה יותר, ומי שעשה את הבחירה הזאת כבר לא יוכל לחזור אחורה. מי שמפסיק לראות בבעלי החיים חפצים כבר לא יוכל לשוב ולהתייחס אליהם באכזריות. מי שהצליח לראות בעיני העגל על המסעית שנוסעת לידו בכביש במהירות של 120 קמ"ש, מי שהצליח לראות בעיניים האלה את הכאב ואת הפחד ואת האימה ואת הבלבול של העגל הזה, כבר לא יוכל להזמין עגל חלב במסעדה יותר. מי שהעיניים שלו והלב שלו נפתחו לראות ולהרגיש כמה סבל גורם האדם וכמה כאב הוא גורם לבעלי חיים חפים מפשע, לא יוכל לקחת חלק בפשע הזה יותר. במה חטאו בעלי החיים שמגיע להם יחס כזה? שום חטא, חוץ מחוסר מזל להיוולד לעולם בתקופה שהוא נשלט על ידי מין אכזרי ואטום שניתק את עצמו מעולם החי, שכח שגם הוא חיה, ושהוא לא באמת בראש רשרת המזון, הוא יכול להיות שם רק בעזרת אמצעים מלאכותיים ובעזרת אלימות שייחודית רק לו. נכון, האריה בטבע טורף את האייל. כמה פעמים שמענו את הטיעון המטופש הזה, כולנו, ונכון, האריה יטרוף את האייל, אבל האריה לא יגדל את האייל כל חייו בשבי ויתעלל בו לפני שהוא אוכל אותו. האריה יטרוף את האייל רק כי הוא רעב ואין לו בחירה. אבל לאדם יש. האדם יכול לבחור אם הוא מוכן לקחת חלק באכזריות הזאת או לא. האדם יכול לבחור אם הוא מוכן לממן בכספו התעללות אכזרית בחפים מפשע או שהוא לא מוכן. ויותר ויותר אנשים עושים את הבחירה הנכונה. אם נחזור רגע לעניין הטבעונות והציונות, פה אני רוצה להוכיח שאני אזרח נאמן. זו תקופה קשה, אנחנו צריכים להיות אזרחים נאמנים. אבל באמת, יש הרבה דברים שאפשר להגיד על המדינה שיהיו לא, לא, לא נעימים, אבל גם אי אפשר להתעלם מזה שבתחום הזה ישראל מובילה. בניגוד להרבה תחומים אחרים, בתחום הזה אנחנו דווקא כן אור לגויים. אנחנו מובילים באחוזי הטבעונות בעולם. אנחנו מובילים בחדירה של הטבעונות לתחום המסעדנות. אנחנו מובילים בפיתוחים של תחליפים טבעוניים. לא רק שיש כאן יותר מסעדות טבעוניות מבכל מקום אחר בעולם, גם בכל מסעדה לא טבעונית היום אפשר למצוא מנות טבעוניות, ובכל סופר אפשר למצוא תחליפים טבעוניים. ישראל היא גן עדן לטבעונים. חוץ מנגיד ביום העצמאות, בסדר? אבל גם אז כבר יש את המנגל הטבעוני שמארגנים אותם אנשים, שמארגנים את האירוע הזה, שבאמת מגיע, שנגיד להם תודה, שהם מובילים עבורנו ואיתנו את המאבק הזה, ולכל אחד ואחד מכם שמשתתפים באירועים האלה, וממשיכים גם אחר כך בחיי היום-יום לעשות כל מה שהם יכולים כדי להאיר את עיניהם של כל מי שאפשר. תמשיכו בכל הכוח, כי החזון הזה קורה, הוא קורה בזכותכם. זה ייקח זמן, אבל בסופו של דבר, מתישהו זה יקרה. מתישהו, אני מאמין, שהמין האנושי כולו יתעורר מליקוי המאורות שהוא לקה בו, ויפסיק את הרוע הזה, אין לו ברירה, כי זה הדבר הנכון לעשות.
תרשו לי להיות קצת סנטימנטלי לרגע, ולקוות שאנחנו עוד נזכה ליום הזה, שהנכדים שלנו יבוא אלינו ויגידו לנו, תגידו, אתם עוד שייכים לדור ההוא שגרס אפרוחים חיים, מה קרה לכם? אז אתם התחרפנתם לגמרי? אתם הייתם תולשים לאווזים חיים את הנוצות בשביל לשים בסביכת פוך? מה, אתם הייתם פסיכים אז? אז כן, היינו פסיכים, היינו אכזרים, אבל הנה אנחנו פה, ואנחנו עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי לתקן את העוול הזה ולעזור לחזון הזה להתממש. אז תודה לכולכם, והצלחה לכולנו. עם ישראל חי! תודה.